פתאום פיצוץ עז מחריד את, את השלווה הזאת. אני מוצא את עצמי על השטיח ככה, לא מבין מה קרה. בודק שאני שלם בגופי, ואין לי מושג מה אני עובר. מאז אני ממש זוכר שאני די באוטומט. כך מתאר משה הצלם שלנו, שחווה בעצמו מקרוב את הפיגוע בחיפה. זה היה אחד הפיגועים הקשים שידע המדינה, 5 במרץ 2003. קו 37 של אגד, מחבל מתאבד. 17 נערים ונערות שעשו דרכם הביתה, נרצחו ועשרות נפצעו. מחמוד עמדן סלים קוואסמה, סטודנט בן 20 מחברון, עולה לאוטובוס בסדרות מוריה ומפוצץ את עצמו באמצעות חגורת נפץ במשקל של 10 קילוגרמים. שמעתי את הפיצוץ, ראיתי את היונים עפות, ומכל הצדדים מתחילים לרוץ כל מיני מאבטחים, ראיתי הכל. זה בלתי אפשרי לא, לשכוח מה קרה ביום הזה. זה יום נורא, שאתה רואה את פתחה. למזלנו, היא הייתה שלמה. אפשר לראות את הפנים, אבל היא הייתה שם. מי שסייע לו להוציא את הפיגוע אל הפועל היה מוניר רג'בי. במקור תושב מזרח ירושלים, בעל תעודת זהות כחולה, איסלאמיסטי קיצוני שהשתייך לארגון הטרור חמאס ועבר להתגורר בעיר חיפה. רג'בי נידון למאסר עולם והוא צפוי להשתחרר בחודשים הקרובים במסגרת עסקת טיעון שחתמה הפרקליטות. לאחר שחרורו הוא מתכוון לחזור להתגורר בעיר חיפה, על אף חוות דעת משפטיות שנכתבו על מסוכנותו לציבור. בערעור שלו על פסק הדין והעונש לעליון ישבה אסתר חיות, שהיא בעצם היום נשיאת בית המשפט העליון, והיא כתבה במשפט, משפט מזעזע, היא כתבה שהעובדות מעידות כמאה עדים שהמערער הינו שונא ישראלים ויהודים. ואת האיש הזה אנחנו עומדים לשחרר לרחובות ישראל, לתוך החברה הישראלית, וחמור מזה, לקרבה שלנו. מי שיכול למנוע ממנו לחזור לגור בחיפה, על פי חוק, הוא רק שר הביטחון בני גנץ. פשוט להגיד, יש שר חקר מחיפה. הוא לא מחיפה, זה ממה שהבנתי. הוא גר כאן כצד זמן, אבל הוא ממקום אחר. למה הוא אמור לחזור לכאן? למה הוא אמור להיות במקום שיכול לגרום טראומה לאחרים? חבר'ה, תפתחו את העיניים. אנחנו לא חיים במקום אחר. אנחנו חיים במזרח התיכון. תדברו את השפה. לפדופילים יש הרחקה. לבעלים שמכים נשים יש הרחקה. לאחד כזה לא תהיה הרחקה. השחרור הקרוב של רג'בי הוא כמו מלח על פצעים שנותרו פתוחים וספק אם בכלל יגלידו. כאמור, הצלם שלנו, משה קדוש, שבא לצלם את הכתבה, מגלה לנו אתמול, יום לפני הצילומים, שהוא זה שתיעד ראשון את האירוע לפני 20 שנה. אני בעצם מכניס את הפילים תוך כדי ריצה, ואני מזהה בטווח של עוד 10 מטרים, אני מזהה אש, ונראה משהו כמו אוטובוס נשרף, ואני מתחיל להבין שזה הפיגוע באוטובוס. שקט, דממה שלא הבנתי באותו רגע למה דממה, מה השקט, כאילו אם קרה משהו נורא אז למה יש שקט. הייתה לו חנות צילום קטנה שממוקמת סמוך לכביש. הוא הגיע ראשון למקום, והיום בפעם הראשונה הוא חושף בפני ההורים השכולים את התמונות שאיש לא ראה. אישה הזו, אתה יודע מה קורה איתה? שלושה מחבלים נוספים ממתכנני הפיגוע ומפעיליו נלכדו ונידונו למאסר עולם. הם שוחררו באוקטובר 2011 במסגרת עסקת שליט. כעת, אם שר הביטחון בני גנץ לא יענה לדרישת המשפחות, רג'בי, שקיבל עונש קל יחסית, צפוי לקבל פרס נוסף, להסתובב חופשי ברחובות העיר חיפה. משפחות הנרצחים מקוות שלפחות לא יתעלמו ממי שאיבד את היקר מכל. אנחנו רק נושמים, אנחנו לא חיים. רק נושמים ולא חיים.